אנחנו מודים לכל הקהל שהגיע אלינו. היינו כאן תקופה מאוד משמעותית של 3 שבועות, ובמהלכם זרמו המוני צופים, דיברו עם הפסלים, הרגישו את האבנים. כל הגושים הענקיים האלה הופכים להיות פסלי חוצות, חוויה מרגשת שלא ניתן לראות לא במוזיאון ולא בגלריות. ממש אנחנו מוציאים את האמנים מהמחבואים שלהם, מהסטודיו, וכל אותה תקופה הם באים ומפסלים פה מגוש אבן ענקי ועד לפסל חוצות מרשים. תודה לכם שהייתם איתנו. שהפרויקט המדהים הזה של 10 פסלים מאוד מאוד מיוחדים של אבן שמדברת פה בחברון, חברון מלשון חיבור, שרשרת הדורות, חיבור של אבא ובן, והחיבור פה של האבנים יחברו אותנו ואת האורחים הרבים ואת התושבים אחד לשני וגם למקום. אין מקום ראוי יותר להביע את מורשת ישראל מאשר הדרך לעבוד ולאמורות הקדושים השוכנים בקריית ארבע היא חברון. במסגרת זאת אפשרנו לפסלים ישראלים, גם בתקופה קשה זו, תקופת קורונה, להביע את יצירותיהם ולזכות במעט תעסוקה בתקופה הקשה הזאת ולהביע את האומנות ואת היצירות. אני מודה לכולם ומברך על השותפות עם קריית ארבע, מודה לרב אופי פרץ וכל העובדים במשרד על התהליך.